Audio Jungle. Audio Jungle. אחד מסימני החרדה שהכי פחות מקשרים לחרדה הוא כסיסת ציפורניים. תשימו לב, הרבה פעמים שאתם מכניסים את האצבעות לפה, או כוססים את הציפורניים שלכם, אתם מתחילים משהו יושב ברקע, או שזה חוסר ביטחון בעצמכם, או שמשהו מעלה לכם תחושה של חוסר שליטה, או שמשהו מעלה לכם איזה פחד או חרדה כזו או אחרת. הטיפול הטוב ביותר לכסיסת ציפורניים הוא טיפול קוגניטיבי התנהגותי. בעצם מלמדים את האדם לשים לב למה קורה לו בראש שהוא כוסס את הציפורניים. מה הכסיסה נועדה להרגיע? ומלמדים אותו להרגיע את עצמו באמצעות המחשבות ולא באמצעות היד בפה.